אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד קשה בין מחדל אדיר לבין אסון אדיר של אובדן של אלף אנשים שלא עשו שום דבר רע לאף אחד שנשרטו בפוגרום וביום הזה בחרתי לדבר איתך הסופר והמשורר אילן שיינפלד שלום לך שלום שלום האמת שמלכתחילה אנחנו מכירים, אז רציתי לדבר איתך על משהו שאפילו עוד לא התרעתי בפניך, על פרשת צבי מגדל שכתבת על זה, ורציתי לדבר איתך על הציונות הדתית, אבל נדמה לי שהיום אנחנו צריכים לדבר על מה שקורה לנו. בוא, רפלקציה ראשונה. אני חושב שבסוף הכל, הכל בסוף יתחביר. מה שקורה עכשיו ומה שרצית לדבר עליו מלכתחילה. תשמע, אני בתחושה קשה ביותר, כמו כל עם ישראל, ומכיוון שאני גר בטובל, בגליל המערבי, שזה יישוב מאוד קטן ומבודד, על הר מול כרמיאל, בדרך לתפן, צמוד לדיר אל אסד, יישוב שאין לו שערי מילוט. יש לו רק דרך מילוט אחת לרכבים של 4 על 4, אין בו כיתת כוננות, אין בו נשק ארוך. אז אנחנו מטבע הדברים נמצאים באי ודאות גדולה ובחרדה גדולה. זה אומר שמהרגע שהתחילו להתגלגל העניינים והבנו מה, מה גודל הזוועה שהתחוללה בדרום, ושעדיין הולכת ומתבררת, אז אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים לעשות, כל, כל אחד בביתו ויחד כקהילה, בלהכין את הממ"ד, בלהכין אספקה, בלתווך את הדברים לילדים, בלראות ולדעת כל דקה איפה הם נמצאים, ובלנסות לתבוע נשק ארוך קנה מהרשויות. התחושה היא מאוד קשה, מיכאל, התחושה היא ש, שהמדינה... או מנגנוני השלטון לא מתפקדים. מנגנוני השלטון לא מתפקדים, ובעצם מה שנשאר לנו זרוע כחברה האזרחית. וש... שזה נורא, שזה נורא ואיום. אז אמנם יש על מי לסמוך, כי אנחנו בשעת צרה כולנו מאוחדים, וכולנו מתנדבים, וכולנו עושים את המיטב אחד למען השני, ו... אבל... לא כך צריכים להיות הדברים במדינה מתוקנת. רק שאנחנו כבר מזמן לא מדינה מתוקנת. אציין, אתה יודע אילן, אתה אומר שאין מי שיקח את הנטל, ראינו את זה גם במלחמת לבנון השנייה, שבעצם החברה האזרחית, ועוד היטיב לומר את זה מנכ"ל משרד ראש הממשלה אז, שהוא אמר שהעורף חזק. אני מאוד אוהב את הביטוי הזה, העורף חזק, אבל השאלה איפה המדינה שצריכה לעזור לעורף שיהיה חזק. נכון. תשמע, אין-ספור פעמים התריעו שהעורף אינו מוכן. הממשלה ביטלה את רח"ל, נדמה לי שזה היה קרוי רח"ל אז. רשות חירום לאומית, לא... כן. כן, ו... פיקוד העורף נטל את הדברים לידיים, זה מצד אחד. מצד שני, ביטלו את משרות הרבש"צים ביישובים צמודי גדר ובכל וב הארץ, והייתה גם שביתה בזמנו של הרבש"צים, אני זוכר אותה. והלכו ואספו את הנשק הארוך, והכניסו אותו, וביטלו כיתות כוננות, ואת הנשק הארוך הכניסו לנשקיות, שלך תחפש את הנשק בזמן חירום. הייתה פה התפוררות. מוחלטת, ולא אחת גם מודעת, מודעת לעצמה משום שהתקשורת שיקפה את זה בזמן אמת. בעצם מה שקרה כאן זה הידרדרות מאוד מתמשכת של שלטון מסואב, מושחת, שדואג רק לעצמו ולסקטורים ול, השונים שהוא מרכיב אותם. בתשעה חודשים האחרונים כבר מדובר בביזה מוחלטת של תקציב המדינה ושל אוצר, אוצר המדינה. ברמה פושעת, ברמה פשוט פושעת. אני, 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 מי ההזנחה של, של מצב הכוננות, דרך פגיעה בחולים, בקשישים, בנכים, בילדים מוגבלים שזקוקים לעזרה, המדינה פשוט קרסה. עכשיו, זה לא שלא הודענו, זה לא שלא התרענו, זה לא שלא זעקנו, אבל לממשלה הזאת, וגם לממשלות הליכוד מקודם לכן, היה מאוד נוח להישען על המגזר השלישי. זאת אומרת, ככל שהמדיניות, המדיניות הכלכלית נהייתה דורסנית יותר, אה, הפריטו את כל שירותי הרווחה, למשל נערות במצוקה. מעונות של נערות במצוקה, אבא שלי הרי היה נשיא בתי המשפט לנוער, אז אני מכיר לפחות את, את הדבר הזה. הרבה מאוד דברים שקשורים לטיפול בעברייני נוער הופרטו. וכך מגזרים שונים ומשונים עברו לידי המגזר השלישי, כי המדינה התנערה מאיתנו. אבל גם בזמן חירום עכשיו, המדינה לא מסוגלת לתת פתרונות, לא מנסה לתת פתרונות. תראה מה קרה לחטופים ולנעדרים, תראה מה קרה לחיילים. כל מי שזקוק באמת לגב של המדינה בשלב הזה, ובמצב הזה, לא מקבל מענה. שמע, אני עסוק ב... ביומיים האחרונים בלארגן רכב של סופרי וסופרות ילדים שייסעו להיפגש עם ילדים מהדרום, ואני אגב, רכב כבר יש וסופרים כבר יש, אבל אני לא מצליח לתאם את זה מול נקודות הפינוי. ושלשום הבנתי שחייבים להקים מיד אתר אינטרנט בעברית ובשפות אחרות, עם סיפורי החטופים, כדי לשקף את זה לעולם, אז אני כבר 48 שעות מגייס צוות שמתרגמים ועורכים של עשרות אנשים יקרים ויקרות שמתנדבים לתת את החומר, אבל את החומר עוד אין לי. זאת אומרת, אני מנסה לקבל את זה ממטה החטופים, אבל זה מאוד טריקי, כי הרי המצב הוא שיש כרגע נעדרים, חטופים ומתים, והסטטוס לא עלינו משתנה, ככל שמזהים יותר גופות וככל שמפנים יותר גופות. רק היום התחילו לפנות גופות מכפר עזה. אז, אז רק היום גילו עוד, אה, אה, מצד אחד, מצד שני, גילו היום קבוצה של ישראלים ושל עובדים זרים שהתחבאו, והם נחשבו כנעדרים. זאת אומרת, כל העסק הוא כל כך מזיל, שעוד אי אפשר, אפשר לאמוד את גודל האסון, ואי אפשר לאמוד את גודל הקריסה. אבל זה פשוט נורא. והדבר וה, וה, הזה <laughs> התחולל בגלל שישראל, התפוררה. כל הסיפור הזה. עכשיו, אין ספק שהחמאס הכין את המבצע הזה זמן רב מראש, בצורה מאוד מתוחכמת. אין ספק שהדבר הזה שובר לחלוטין את הקונספציה של לתת כסף לחמאס, שהחמאס עדיף על הרשות, שטוב שיהיה חמאס כדי לגונן, שיש להם שיקולים הומניטריים כלפי התושבים שלהם. זה הכל... דיבורים בעלמא, הכל קרס, כל הקונספציה הזאת שנתניהו וממשלותיו טיווחו במשך שנים לציבור הישראלי, זה הכל לא היה ולא נברא. אנחנו מבינים היום מול מי יש לנו עסק, יש לנו פה עסק מול תנועה משיחית, רצחנית, שלא אכפת לה מהאוכלוסייה שלה, ולא אכפת לה מהאוכלוסייה שלנו. אנחנו אין... רואים כמה נהרגו להם, זה לא, זה לא מטריד אותם. אם כן, זה, זה נורא ואיום. עכשיו... אתה יודע, אילן, זה, זה מאוד מעניין, כי בעצם השיחה הזאת הייתה יכולה להיות גם לפני 50 שנה. במ... במידה מסוימת כן, במידה מסוימת נכון. תשמע, אה... אני נורא קרוע, אתה יודע, אני איש שמאל בסוף. ואני מאוד קרוע, אני מצד אחד איש שמאל, מצד שני אני בן דור שני לשואה, ואני לא שוכח את זה לדקה, זה, זה בתוך רקמת חיי. אז אני, אני מאוד קרוע בין, בין המחשבה שגם שם יש בני אדם, וגם שם יש אנשים תאבי חיים, וגם שם יש הורים לילדים כמוני שרוצים לחיות ולשרוד ולהתקיים. לבין העובדה שלפחות מי ששולט בהם, זאת כת משיחית. איסלאמיסטית, רצחנית. וארגון טרור לכל דבר. והם הורסים את חייהם והורסים את חיינו. כן, זה, זה, זה מביא אותנו באמת לעניין של עד כמה הדת הפכה להיות לדבר הרסני. תחשוב על זה שפעם הדתות הביאו את המוסר לעולם, והיום הן מביאות את... הרצון לשלוט, לרצוח ולעשות את כל הדברים הנוראים, זאת גרסה אחרת. גם, גם באסלאם וגם ביהדות. זאת אומרת, אם אתה מתבונן על מה שקרה בציונות הדתית, בעצם כת משיחית יהודית תפסה את המותג שקרוי הציונות הדתית, היוותה אותו לחלוטין והפכה אותו לרצחני, כי... Uh, אתה יודע, אני גדלתי, וגם אתה, אנחנו גדלנו בשנים של המפד"ל, וגדלנו בשנים של, של שיתוף פעולה הדוק מאוד בין uh, השמאל מרכז לבין המפלגות הדתיות. גדלנו ב, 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 בשנים שבהם הקיבוץ הדתי עשה ניסים ונפלאות וגדולות ונפורות למען מדינת ישראל, בהתיישבות ו, ובתעשייה וכך הלאה. Uh, אבל זה לא המצב היום. היום מה שקורה, מי שמתקנא, הציונות הדתית, זאת כת חשוכה, שצמחה מתוך ההתנחלות, מתוך ההתנחלויות, שיש לה חזון סיפוח וגירוש וטרנספר, שלא בוחלת בנערי הגבעות ובפעולות תג מחיר ואפילו מעודדת אותם, שמתייחסת לרוצח ששרף משפחה בביתה כמו צדיק. והאנשים האלה, הנציגים שלהם יושבים היום בממשלה ובכנסת. עכשיו, מדובר פה בניכוס היהדות וניכוס הציונות הדתית באופן מעורר חלחלה. כן, זה, תמיד... זה, זה דבר שקרה, בוא נאמר, בתהליך, כי מהרגע שמדינת ישראל נתנה לאורתודוקסיה להוביל, ולא נתנה לשום מקום אחר, אז הם עשו את השדרוג של אורתודוקסיה פלוס משיחיות, וזה מה שקיבלנו בעצם. נכון, תראה, היו כמה טעויות בדרך. קודם כל, בן גוריון, בניסיונו איכשהו לתחזק את כל הפיצול הזה שקיים מאז תחילת תקופת ההשכלה, כן? זה לא דבר חדש. הציונות כתנועה לאומית, כדי להתגבש, הייתה מוכרחה להתנתק מהיהדות הגלותית, ופנתה לכיוון ההשכלה, ואז התחיל בעצם מאבק האיתנים. בין היהדות הישנה לבין היהדות החדשה, המתקדמת, שאחר כך הפכה לרפורמית וקונסרבטיבית וכך הלאה. Mm -hmm. בן גוריון הצליח, רק אלוהים יודע איך, להחזיק את כולנו כדי לכתוב את הכרזת העצמאות וכדי להקים את המדינה הזו. ניסה לייצר פה איזשהו סוס, סוג של סטטוס קוו שהחזיק מעמד. עד שישים ושבע, עד, עד, עד שהתחיל הכיבוש, ואיתו תנועת ההתנחלות והסטייה של תלמידי הרב קוק מהיהדות המחברת אל, אל, אל יהדות אחרת. ועד שהחרדים תפסו כוח, בין השאר על ידי התפתחות ש"ס, אבל גם בגלל כל מיני התפתחויות בתוך החברה החרדית. ו... הפכו את הדת לקרדום לחפור בה ולערוץ בה אותנו, את הגוש הליברלי החילוני, היצרני. כל העסק הזה התפוצץ דקה לפני המלחמה. אבל הפוטנציאל הנפיץ של הדבר הזה נזרע עוד בשלהי המאה ה-19. זה תולדה של, של זרמים תת-קרקעיים בתוך היהדות והציונות ובמאבקים ביניהם. Uh, מה אני אגיד לך? אני קודם כל מקווה שאנחנו נצא מהמלחמה הזאת בשלום, עם כמה שפחות הרוגים וחל ופגועים וחללים. ושנצא לחברה אחרת, לחברה שבה נשב לכתוב חוקה. ושבה uh, uh, נצליח לכונן מחדש איזה סוג של חוזה uh, ישראלי, שיאפשר לנו בכלל לחיות יחד. כי הדבר הזה כרגע הוא לחלוטין לא ברור. זאת הבעיה המרכזית שאתה רואה אותה, שמדברים עכשיו על ממשלת חירום ויש אנשים שלא רוצים אותם ליד הממשלה הזאת, למשל את בן גביר, לא רוצים, אז דואן בן גביר, רגע, אני נבחרתי, הוא צודק מהבחינה הזאת, הוא באמת נבחר ואני שר בממשלה, מה זה אתה רוצה להוציא אותי? זאת אומרת, אתה רואה את עומק המשבר, חוסר האמון, שהכל בעצם... נועד לפוליטיקה מאוד מאוד נמוכה ומעשית. אתה רואה גם את ההתנהלות שבעצם כל ממשלת ישראל משותקת, אנחנו לא שומעים אותה, וראש הממשלה נמצא בבונקר. הוא שולח מקסימום את מנכ״ל משרדו לדבר, אבל אתה יודע, כשאני חושב על זה, אני מסתכל לאוקראינה, למשל. זלנסקי היה בדרן, היה איש... שהתעסק, יש לו סדרה נפלאה בטלוויזיה, והוא היום נשיא אוקראינה, וכשהתחילה המלחמה, אתה רואה אותו שהוא שם את השכפ"ץ ויוצא לשטח לדבר עם אנשים. זה לא קורה היום. בוודאי שלא, כי תראה, אנחנו, ראש הממשלה שלנו, הוא by definition, מה שנקרא, נרציסט, שרואה רק את עצמו. זה אדם שחי בתוך חדר מראות. הוא לא רואה את האחר, או את הזולת, אלא ככלי לצרכיו. עכשיו, כך הוא התנהל כל חייו. כך הוא התנהל עם נשותיו, כך הוא התנהל עם ביתו, כך הוא התנהל עם שותפיו בתוך הליכוד ובימין, כך הוא התנהל גם, גם בפעם הקודמת עם גנץ ועם המפלגה uh, שלו, כך הוא התנהל גם כרגע. הוא לא אומר, רואה שום אתה דבר... אתה אומר שזה הוא הכל מתוך נרקיזיזם. הוא איש חולה. בנימין נתניהו הוא איש חולה. ובוגדני. אה, בוגדני פשוט משום שהוא מרמה על ימין ועל שמאל, הוא אה, אה, מפר כל הסכם שהוא חותם עליו. תראה, היה הסיפור הקלטת הלוהטת. אחרי זה היה נאום בר אילן, שכולנו היינו מאושרים ומשוכנעים שסוף סוף האיש תפס והבין איפה הוא חי ומה הוא צריך לעשות. אחר כך היה ההסכם עם גנץ. אחר כך בא פתאום ההסכם עם סעודיה, וביום שבו כולם צהלו על ההסכם עם סעודיה, אני כתבתי בפוסט, כתבתי, אל תצהלו, בנימין נתניהו מוכשר להשחית. הוא מוכשר בדבר אחד, להשחית כל דבר שהוא נוגע בו. וגם בהסכם הזה יתפרק והתפורר, והנה. הגענו למצב ש... פרצה פה מלחמה, מחדל שעוד צריך להיחקר מה קרה. אני מעריך שיהיו פה הרבה שאלות, הרבה תשובות, למרות שזה באמת ברור. בנו פה, כמו שאומרים, קו טכנולוגי מתקדם, קצת מזכיר לי את קו בר לב שהיה, yeah. ואנחנו נתגבר, ואנחנו נצליח, וכן הלאה, וזה לא קרה. ואני מאוד מוטרד מאיך זה מתנהל, זאת אומרת הצבא כרגע נמצא בהתעשתות מסוימת, מתחיל, אבל כשההחלטות המדיניות מתקבלות כך, אני בחרדה. אמרת בו אני תנועה, גם אני, דור שני, ההורים שלי באו מהונגריה, אמא שלי הייתה באושוויץ וניצלה כי הגרמנים היו צריכים כוח עבודה. אז היא הייתה בתא הגזים ויצאה ממנו, אז אנחנו... אני, אני מבין את המקום שלך, אני מבין את המקום שלי, שאתה אומר, עכשיו צריך להדות את עזה, ואז אתה אומר, רגע, רגע. יש שם אנשים שהם לא... בדיוק כמו שאתה ואני לא רוצים אותם, גם שם הם לא רוצים אותם, וזה נכפה עליהם. לא... אתה יכול להזיז את נתניהו היום? לא. גם הם לא יכולים להזיז את החמאס. אני חושב שאנחנו יכולים להזיז את נתניהו, ואני גם חושב שזה יקרה. תראה, כבר עכשיו יש הפגנות מול הקריה, ואני חושב שככל שהמלחמה הזאת תימשך, הן תתגברנה. בסופו של דבר, כמו שכתב מישהו, אם יהיה צורך, אנחנו נעלה גם עם קלשונים ועם לפידים. הממשלה הזאת לא תוכל להישאר על כנה. נתניהו ויריב לוין ושמחה רוטמן וכל חבר עוזריהם לא יכלו להישאר נקיים מאשם והם יצטרכו לעמוד מול משפט על בגידה, לא על פחות מזה. כי מה שהוא עשה, ההתעלמות הברורה שלו מאזהרות ארבע פעמים של ראש אמ"ן, של רמטכ"ל, של, של בכירי מערכת הביטחון, וגם מסתבר האזהרה המאוד ברורה של שר המודיעין המצרי. שאת זה הם מכחישים, זאת אומרת יש הכחשות משני הצדדים. אבל המצרים, זה... המצרים אבל, המצרים לא מכחישים את זה. המצרים לא הכחישו את זה, וסנדר פרי גם עומד על זה בתוקף. <אח> <אח> הדברים הללו הם בגדר בגידה, זה כבר לא הזנחה חושעת, זו בגידה. ועל בגידה צריך לעמוד לדין, אני לא רוצה חלילה... שיחול עליהם עונשה של בגידה, כן? אבל אני אומר, על בגידה צריך לעמוד לדין, ואני מאוד מקווה שזה אכן יקרה. כי האנשים האלה פסולים מלשמש במשרה שלטונית. ונתניהו, אין שום ספק שהוא נבצר, שהוא אין לו יכולת. אסור, אסור שהאיש הזה יישאר כאן אפילו רגע אחד. עכשיו, אמרו אחרים כבר. כשם שהחליפו ראש הממשלה בבריטניה במהלך מלחמת העולם השנייה, תוך כדי מלחמה, גם את פה יש... אנחנו... כן, רק בבריטניה כן. המצב הוא כזה שעשו את זה, בוא נאמר, היה קונצנזוס, זה, זאת לא הייתה... בעיה. פה יש לך בעיה שיש לממשלה הזאת תומכים, נכון שהם הולכים ופוחתים, אבל עדיין יש תומכים, ואתה לא יכול לעשות את זה באותה צורה. אנחנו פה באיזה מלכוד מסוים. מס... אפשר לעשות הצבעה של אי-אמון קונסטיטוציוני, או להחליף את הממשלה בלי בחירות. נכון. ואני חושב שאנחנו קרובים מאוד למצב הזה, כי תראה, אם חלילה יתפתח פה גם משהו מצפון, וזה מתחיל לקרות, כי עובדה שהיו עכשיו אזקות, וזה כבר לילה שני של התגרויות מצב חיזבאללה, הממשלה הזאת לא מוכנה להישאר על מכונה. ואז לדעתי יהיה צורך, ואגב, הסקרים גם מראים, שלמעלה מ-55% מהציבור eh, מבין, מבינים שצריך להחליף את נתניהו, את בן גביר ואת סמוטריץ'. Eh, לדעתי, השלב הבא יהיה הצבעה של אי אמון קונסטיטוציוני. זה קונסטרוקטיבי, כן. זה קונסטרוקטיבי, כן, כן סליחה. כן, ו אבל uh, אני שאלתי את השאלה הזאת, הייתה אופציה נוספת כזאת דומה? שאלתי אנשים בתוך האופוזיציה, האם אתם הולכים לעשות את זה? אמרו אין לנו אפשרות כי אנשים שאומרים לך שהם יעשו את זה הם לא עושים את זה זאת אומרת אתה נמצא במצב שגם אם מישהו ממש לא רוצה את נתניהו בשלטון נניח מהליכוד או משאס או... הוא לא ילך להצביע נגדו הוא לא ישתף פעולה זאת אומרת ש... אני... אני... זאת שאלה ש... זאת אופציה קיימת אבל היא אני לא רואה אותה מתממשת, למרות שאני אפילו כתבתי על זה ש, שזה מה שצריך עוד חמישה-שישה ולגמור את הסיפור. אני חושב שככל שההפגנות מול הקריה תתגברנה ותצטרפו אליהן משפחות השכולים השקול, וה, והנעדרים וחל, ו, וכולי, יופעל כזה לחץ על הקואליציה שלא של תהיה לה ברירה והיא תתפרק. <אח> אני אשאל אותך, אותך, אילן, וזאת שאלה שהיא ככה כל הזמן. עכשיו מלחמה, בואו לא נדבר על זה, יהיה לנו זמן אחרי המלחמה. אני מתנדנד עם הדבר הזה, ולכן גם כשאני כותב, אני אומר, קרה לנו אסון ענקי, אבל האסון הזה משולב בעוד אסון. זאת אומרת, זה שני אסונות... קרובים, אמנם אני לא עושה השוואות בין שני הדברים, החמאס הוא חמאס, ארגון רצחני, הג'יהאד האיסלאמי הזה, זה, זה, זה דברים נוראיים, אנשים שפונדמנטליסטים שרק חושבים על רצח, ולי זה מעלה זיכרונות ממש רעים, מדיר שינה מעיניי, אבל השאלה באמת, האם עכשיו הזמן לקיים את הדיון הזה? אני חושב שכן, אבל מעניין אותי לשמוע מה אתה חושב. אני, אני רוצה לומר לך שאני, אה, לא יודע, אני לא רוצה להגיד שאני הראשון, אבל אני אחד הראשונים, שכבר בבוקר, בבוקר האירוע, הוצאתי באנר תתפטר, וקראתי לאנשים ללכת לקריה להפגנה מול הקריה. ברגע ששמעתי שנמצא שם קמ"ן 890 אה, לבדו, יצאתי לכל קבוצות המחאה. ואני חבר בעשרות מהן, אה, שהן גדולות והן משפיעות, וקראתי לכולם ללכת מיד לשער הקריאה. אה, המפגינה שהוכתה זאת מפגינה שאני שלחתי לשם. המפגינה שנדקרה אתמול זאת מפגינה שאני שלחתי לשם. אני לצערי, בגלל שאני הורה יחידני לתאומים בני 11 בגליל המערבי, אני לא יכול לעזוב את הילדים כרגע ולצעוע בעצמי לקפלן. אבל אני מהראשונים שקרא לאנשים לצאת להפגין שם, ואני עושה את זה בהתמדה. אני לא חושב שיש לנו אופציה אחרת. הממשלה הזאת צריכה לצאת, לצאת מיד ולהיות מוחלפת מיד. יעשו, גנץ ולפיד יעשו טעות מאוד גדולה אם הם יצטרפו לנתניהו. יעשו טעות מאוד גדולה. הם צריכים להחליף אותו, לא להצטרף אליו, מכיוון ש... נתיני ושותפיו כבר קבעים במעשה ידיהם, ואם חלילה ראשי האופוזיציה יצטרפו אליהם, הם יחטפו את כל הכישלון הזה. כבר עכשיו הם מאשימים אותם, עוד לפני שהם בכלל יצטרפו. בן גביר אמר היום, שזה בגלל ממשלות השמאל, בגלל, בגלל, סליחה, בגלל הרמטכ"לים הקודמים שאנחנו נמצאים בקריסה הזאת. אז אין מה לדבר, אנחנו לא יכולים להצטרף לממשלה הזאת. כדי שתקום כאן ממשלת חירום, צריך להחליף את הממשלה הזו. טוב, אני יכול לומר לך שאני מאתמול מנסה לייצר קבוצה שתעסוק בזה, בהקמת ממשלת חירום צללים. כי אני חושב שאנחנו חייבים להיות מוכנים עם ממשלת חירום צללים מקצועית כדי להיכנס פנימה. אז זה מאוד קשה לייצר את זה, מכיוון שאנשים מאוד חשדניים ומאוד נזהרים, וגם לא רוצים שזה ייראה כמו הפיכה. אבל uh, אתה יודע, uh, אני הבוקר קמתי עם המילה תהפוכה. לא הפיכה ולא מהפיכה, תהפוכה. ואני חושב שמה שאנחנו צריכים עכשיו לייצר פה זה תהפוכה. פשוט לקחת ולהפוך את כל העסק הזה על פניו ולבוא ולהגיד, ככה אי אפשר עוד רגע אחד. התהפוכה יכולה להתחולל באמצעות הצבעת אי אמון. Uh, בכנסת, ויכולה להתחולל באמצעות הפגנות זעם וכאב מול הקריאה ומול קריאת הממשלה, ואני מבטיח לך שזה יקרה. זה כבר קורה וזה יחריף מאוד. אז אני אשאל שקשר... אותך את השאלה, אילן. אוקיי, זאת ברור שזאת אופציה אחת, אבל בואו ננסה לחשוב האם כניסה לממשלת חירום שבהם גנץ ולפיד נמצאים, והם... אה, אומרים לבן גביר עכשיו אתה לא מדבר אתה לא פה ולסמוטריץ' ולכל הדברים אנחנו מקבלים החלטות זאת אומרת מייצרים לחץ מבפנים שיכול לגרום גם לאיזה תהליך שאתה מדבר עליו אבל מבפנים זאת אומרת תהליך פוליטי שהיו לו כבר היו דברים כאלה בעולם בכל מיני מדינות שעשו דברים כאלה ועשו את ההפיכה מבפנים זאת אומרת, אתה מדבר על הפיכה מבחוץ, נחלק את זה בצורה כזאת אסטרטגית, שיש הפיכה מבחוץ, שאזרחים באים, ויש הפיכה שעושים אותה בצורה כזאת, שמצטרפים, מתחיל לקבוע את הטון ולהתחיל להוביל, ובצורה כזאת אה, אה, לעשות את הדברים, לא לתת לפוליטיקה של נתניהו אה, להוביל את המלחמה הזאת, ויכול להיות שהשילוב בין השניים זה הדבר המנצח. אני לא מאמין בזה, אני לא מאמין ביכולת של נתניהו לקבל עליו את שררתו של מישהו אחר. נתניהו בכל מקרה רוצה להישאר הפוסק האחרון בכל עניין. בן גביר וסמוטריץ' לא מוכנים להיות מודרים מהקבינט או מהמטבחון או ממה שזה לא יהיה. אני לא מאמין ביכולת של הדבר הזה להתקיים. והעם צריך שלטון מתפקד. ואני אומר לך בבירור, מיכאל, אם עכשיו ייכנסו אהוד ברק, בוגי יעלון, דן חלוץ, גל, גנץ, לפיד, וליברמן ואחרים, תהיה פה תהפוכה מיידית. אבל... אבל אם הם ייכנסו לתוך ממשלת נתניהו, הם גם לא יכלו לעשות את מה שהם צריכים לעשות, כי לא ייתנו להם, והם גם יישאו אחר כך בנטל האשם, שלא מגיע להם. אך... ולכן ה... השאלה איך תהליך כזה קורה, כי כמו שאמרתי לך, כרגע עד שאתה לא משכנע עוד חמישה-שישה חברי כנסת ואומר להם, בואו לצד שלי, וזה מה שצריך לעשות לאי אמון קונסטרוקטיבי, והם לא מסוגלים לעשות את זה, כי אנשים הולכים עם עיניים עצומות לרווחה. זאת המציאות. זאת אומרת, יושבים לך, אתה רואה שהם שותקים, הם, הם שתקו כל הזמן, לאורך כל הזמן הם שתקו, אבל לא עשו כלום. כי הם, הם, הם מפחדים, חוששים לעתיד הפוליטי שלהם, לא יודע מה, אין לי מושג. <עת> <עת> אני לא חושב שזה יוכל להחזיק מעמד. לצערי הרב, בגלל כמות ההרוגים הה, הה, והנעדרים והחטופים, זה לא יחזיק מעמד. תשמע, אני משתדל לשמוע כמה שפחות רדיו ולראות כמה שפחות טלוויזיה, אבל מהמעט שאני שמעתי, אני היום שמעתי אצל רינו ראיונות עם, עם משפחות שאיבדו את יקיריהן. תשמע, אני, אני, אני בכיתי באוטו תוך כדי נהיגה, אי אפשר לעמוד בזה בכלל. זה קורע לב. אני בכוונה מסתכל על זה, כי אני, אני לומד מזה דברים, זה מאוד חשוב לי להבין את זה. להבין גם איך התקשורת עובדת, וזה קורע לב, אבל אני יושב ואני מסתכל על אותם אנשים שעכשיו כועסים, ואני גר בירושלים, שוק מחנה יהודה, ויש אנשים שאומרים לי שנתניהו צריך לעוף, אני שואל, האם זה יהיה גם בקלפי? לכן צריך לקרב את הקלפי ככל האפשר, אני יכול לומר לך שיש רעיון, רעיון של ערן נציון, סגן יושב ראש המל"ל לשעבר, לקרוא לאיחוד הבחירות הכלליות עם הבחירות המוניציפליות. זאת אומרת, לא לבטל את המוניציפליות, אלא להפך, לעשות גם וגם כבר בסוף החודש הזה. שזה רעיון מעניין. כי ממילא כבר הניעו את כל מערך הבחירות ברמה המקומית. ויכול מאוד להיות שזה יהיה פתרון, אבל בכל מקרה, משהו כאן חייב להתחולל, וזה חייב להתחולל בימים הקרובים, כי אנחנו לא נוכל להישאר אנחנו לא נוכל להישאר במצב הזה. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את כל מה שדיברנו עליו עכשיו, ומסתכלים עליו על הציר ההיסטורי, אני רוצה להגיד לך כמה דברים, מיכאל. קודם כל, באמת ובתמים שאין לנו ארץ אחרת. אין לנו ארץ אחרת. המדינה הזאת היא נס. חד פעמי, והיא הוקמה אחרי אלפיים שנות גלות, אחרי הגלות הראשונה ואחרי הגלות השנייה, שבהן סבלנו מפרעות ת"ח ות"ת, וסבלנו מהשואה, וסבלנו מגירוס ספרד, ומהאינקוויזיציה, ומהפרהוד, ומאלף ואחד גזרות שמד, שאני מכיר אותן כסופר, כי אני חוקרתי אותן וכתבתי להן ללא הרף. אין לנו ארץ אחרת. אם חס וחלילה המדינה הזאת תקרוס, העם היהודי הולך לשמד. ולכן אנחנו מחויבים בנפשנו לשמור על הבית הזה, על המקום הזה, על המולדת הזאת. ואנחנו, גורלו המשפטי של נתניהו לא יכול לעמוד מול גורלו של כל עם ישראל, ואסור שיעמוד. אני חושב שכעת, כבר לא משנה מה הוא עשה מבחינה משפטית, כעת יש על ידיו, אחריות על מה שקרה. נכון. הוא יכול להגיד הוא השם, ההוא אשם, ההוא אשם, האחריות היא שלו. האחריות נכון. היא אך ורק שלו. שלו ושל ממשלתו. הוא לא יכול להטיל את זה על אף אחד. הוא, אתה, אתה יודע, נחמיה תמרי, האלוף נחמיה תמרי, היה תמיד אומר, השם הוא שם. הוא היה מצביע עם היד, ואז אתה אומר, זה לאלוהים, אחד זה לשם, את מי שאתה מאשים, שלוש אצבעות תבדוק את עצמך. ופה נתניהו צריך לבדוק את עצמו, והוא צריך לתת את הדין וחשבון למדינה, לאזרחים, ואני חושב שהוא לא מבין את זה. הוא לא, לא, לא מבין. מבין. הוא חושב ש... הוא לא מבין. אתה יודע, כמו בקורונה, שפתאום הוא אמר, אנחנו נעשה כך ונעשה כך, לא, זה לא היה בשליטתך ולא בידיעתך, וגם החלטות שקיבל הן לא היו החלטות טובות, אבל עזוב, כאן מדובר באסון שלא קרה כמותו מקום המדינה. באו מחבלים פונדמנטליסטים, פרצו את הגדר, מאות אנשים, אולי 1,500, וטבחו אלף בני אדם. טבחו. אני לא יודע איך לקרוא לזה. איזה חבר שאני מרגיש שפה בפוגרום. זה נכון. ורמת החרדה והאי ודרירות שלנו היא בהתאם. שכל אחד מאיתנו, במיוחד של מי שגר בצפון כמוני, אתה יודע. אני רוצה לומר לך משהו. חיזבאללה פרסם כבר לפני הרבה מאוד זמן את התוכנית של כוח רדואן. והתוכנית אומרת לפלוש בכמה צירים את גדר המערכת, לכבוש את כל אזור הגליל ולהגיע עד כביש 85 כדי לבטק את הארץ. על כביש עכו צפת. עכשיו, אני גר ביישוב מבודד שנמצא מעל כביש 85, זאת אומרת, אני חלק מהתוכנית. יותר מזה, הם גם אמרו שהם יפעילו סיינים בכפרים. אני גר צמוד לדיר אל אסד. דיר אל אסד זה מקום הקניות שלי, זה... יש לי חברים שם, אנחנו קונים שם, אנחנו מבל... מבלים שם. אבל כשהיו ההתפרעויות בצוק איתן, טיפסו נערים מהכפר, אולי כמעשה משובה, אני לא יודע, ועשו מחסומי אבנים והציתו צמיגים פה בכניסה ליישוב. שער בנפשך, מה עלול לקרות אם אכן כוח ארדואן יפלוש? זאת אגב אני... התנצית של האלוף יצחק בריק, זה מה שהוא אומר שיכול לקרות, שאגב חלק מזה קרה, אתה את רואה מה החמאס עשה ו... ברור שהחיזבאללה והוא טוען שגם uh, uh, מתוך ערביי ישראל למרות שהיום uh, איימן עודה uh, פנה ואמר שזה, ש, שזה לא יעלה על הדעת מפני uh, שמבינים מהר מאוד שגם הם מבינים שמהר מאוד את התיק עלולים להעביר אליהם על uh, לא עוול בכפם uh, uh, בוא נגיד שאני מאמין שרוב תושבי ישראל המוסלמים הנוצרים, זה לא ברור שלהם, אבל ברור שיש קומץ, כמו שאצלנו יש קומץ שרוצה לשרוף את חווארה, ורוצה לעשות ככה, ורוצה לעשות ככה. ושעושה פרעות גם עכשיו, דרך אגב. בימים האלה, ברגעים האלה, שבהם אנחנו ממוקדים בעיכול הזוועה, הם ממשיכים לייצר פעולות כאלה בשטחים הכבושים. ולרתק אליהם כוחות צבא שנחוצים במקומות אחרים לגמרי. תשמע, זה, זה נורא מה שקורה כאן. באמת, מה שקורה כאן הוא נורא. אני מאוד שמח שארה״ב קידמה לפה כוחות וציוד ואספקה, אבל זה גם מעורר חרדה גדולה. זאת אומרת, זה מעורר חרדה שאולי הם יודעים משהו שאנחנו לא יודעים, ושאולי הם לא סומכים על הצבא, כשהם רואים את חולשתה של ישראל, זה נורא מפחיד. כן, זה נורא מפחיד. זה נושא שכל אחד מאיתנו שחווה את החוויות של הצבא, אנחנו מכירים את ההיבריס של הצבא שלנו, שהביא אותנו גם למלחמת יום הכיפורים וגם לעוד כל מיני דברים. והביא אותנו בהרבה מקרים, אתה יודע, תמיד אני גדלתי על סיפורי הגבורה, בטח גם אתה בילדותך, בתור דור שני של השואה, אני רציתי סיפורי גבורה. זה היה לי נורא חשוב כדי לראות שאנחנו חזקים. אנחנו לא ייקחו לא את אימא שלך ואת אבא שלך למחנה כי אתה חלש. לא, זה לא יקרה. ו, וכך גדלתי פה בעצם, וזה אכזבה. ואני אומר את זה בתור בן אדם בין 67 עוד 68. גדלתי פה, ואני מאוכזב שזה מה שקורה. נכון. תשמע, אני רוצה לומר לך, אה, זה נורא, אה, כי... סתם, אה, חברי מעל המשמר עודד ליפשיץ, אחד מוותיקי העיתונאים, נחטף עם אשתו לעזה, האיש בן 80 ומשהו, זקוק לתרופות, הוא נמצא בעזה. Wow. הבן הצעיר של חבר נעורי, רוני בלקין, שהיה מועמד לראשות רמת השרון, ואבא שלו פסח היה בזמנו ראש עיריית רמת השרון, הבן הצעיר שלו נהרג אתמול. יש לי חברה בבארי שאני אפילו לא מעז לנסות להתקשר לח... לחפש אותה ולדעת מעלה בגורלה, אני פשוט פוחד. המשורר הנד... הנדד אלדן אל ואשתו, שהוא בן מאה, הצליחו בנס, אני לא יודע אפילו איך. הצליחו לשרוד בנס בתוך ממ"ד בבארי עד היום. הסיפורים הם פשוט לא יאומנו. זה באמת סיפורי שואה. זה סיפורים שאנחנו לא רגילים לשמוע אותם בכלל. רמת ההפקרות של המדינה את אזרחיה, אנחנו חשבנו ש, שלתת להם לספוג טילים זה הפקרות. תראה מה שקרה פה. עכשיו, אני לא מאשים את המדינה בכך שהחמאס היה מתוחכם ועשה מתקפה על מחנה האוגדה ועל התצפיתניות ועל אמצעי התצפית וחיסד את כולם בבת אחת. אני לא מאשים את המדינה בזה, אבל אני מאשים את המדינה גם בעיוורון, גם בזה שלא ברור איך אף אחד לא ידע שום דבר, וגם כששר המודיעין המצרי בא והתריע אף אחד לא עשה עם זה שום דבר. זה, זה פשוט, זה אחד לאחד מחדל יום הכיפורים. זה פשוט לא יאומן. אבל הפעם זה באמת הביא לתוצאה שהיא מזוויעה. היא, היא מזוויעה. אני, לא, אני לא ישן בלילות ממחשבות על הילדים שנחטפו לשם. על הנערות שנחטפו לשם. מה עולה בגורלם כרגע? איפה הם נמצאים? האם יש להם את הצרכים הכי בסיסיים שלהם? האם מטפלים בהם לפי חוקי אמנת ג'נבה, או, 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 או שפשוט מתעללים בהם והורגים אותם? אי אפשר לדעת. מאחר שמדובר ו... פה באנשים, זה מזכיר לי קצת את המשפט של חנה ארנדט, הבנאליות של הרוע, אני חושב שהם שם. זה אנשים רעים פשוט. אנשים רעים, אנחנו קצת איבדנו את המילה הזאת, רוע, כי אנחנו לא מבינים. זה נראה לנו שצריך להוסיף עוד דברים, אבל הם פשוט אנשים רעים. הם לא לוחמי חופש, הם לא לוחמים על שום דבר. זה רק הרוע באיזה מצווה של איזה... מנהיג דת שמושך אותם לשם, ולא ברור לי. זאת אומרת, מה קרה למוסר של הדתות? בעצם ברור לי. פשוט זה המוסר. לקחו משהו מימי קדם והפכו אותו לקדוש, ובמקום, אתה יודע, יש את הילל הזקן שאומר, ואהבת לרעך כמוך. איפה זה? זה לא נמצא לא אצלנו ולא אצלם, נכון? אבל תשמע, בוא, בוא, בוא לא ניתמם, אנחנו, אנחנו חוזים עכשיו בתוצאה של 40 שנות כיבוש. אני כבר לא מדבר על, על מלחמת 48', ש, שבעבורנו הייתה מלחמת עצמאות ובעבורם הייתה הנכבה. נכון. אני כבר לא מדבר על הפשעים שהוסתרו במלחמת 48', מטנטורה מת, ועד מקומות אחרים. תשמע, המציאות היא שיש פה שני עמים על, אותם, על אותה אדמה, וש, ואנחנו הגענו כאן ב-48' והצלחנו כנגד כל הסיכויים לנצח. ושיקענו עולים בכל, בכל הבתים והכפרים שהם ברחו מהם, וגם הרסנו הרבה כפרים. ומחקנו את הנרטיב הפלסטיני מהאדמה הזאת. ואחרי כן ב-67' כבשנו את מה שכבשנו, וזה רק החריף. אז, אז יש פה התנגשות של סכסוך עצום, שהרוע הזה שואב ממנו. הרי הרוע הזה הוא לא... אה, אני לא רוצה להגיד שהוא אינה, אינהרנטי. כן, הוא אינהרנטי לכל האדם. בכולנו יש רוע. אבל אין ספק ש... ש... סיפור הכיבוש, ו... וחוסר היכולת להגיע להכרעה ולברית שלום, פרנס את הרוע הזה. Uh, ולכן, ולכן גם... מה עוד שגם uh, היו שחשבו שזה טוב לשתף פעולה עם הרוע, כי הוא יעשה לנו טוב עם ה... אתה יודע, זו התפיסה ב... באזור שלנו, שהאויב שהאו... של האויב שלי הוא חבר שלי. זו תפיסה כן. עקומה, ש... ו... ו... ובעצם זה מה שעשינו, שחשבנו ש... כן, טוב, זה, זה היה המומחה הגדול שלנו לענייני טרור, בנימין נתניהו, שרץ להוציא ספר על זה. כן. זאת, ה... זאת הקונספציה שלו. האיש לא מומחה לשום דבר, הוא פשוט נוכל רמאי. הוא מומחה לתעמולה, אתה לא יכול לקחת כן, כן. אותו, נכון. אחד מהטובים שהיו בעבר, באמת, כן. בקרב, הוא עושה מסע תעמולה, הוא יודע כל דבר, גם עכשיו הוא חושב תעמולה, זאת אומרת, הראש שלו אומר, למה לי לצאת החוצה עכשיו, לדבר, אני אחטוף טילים, אחת אני מתכוון, משני הכיוונים, גם טיל אמיתי וגם... <מטפוריק> כן. הוא מעדיף לשלוח את המנכ״ל שלו, אחר כך הוא ישלח איזה שר, כולם יגמגמו, ובסוף כשהוא יראה שמשהו משתנה במפת הקרב, הוא יצא, יגיד, אתם רואים, הבטחתי לכם, זאת אומרת, הוא עובד באיזה סיסטמה מאוד ידועה מראש, זאת אומרת, הוא נמצא במעגלים מאוד ברורים מבחינתו. כן, אבל, אבל זה יהיה גם סופו. הוא פשיסט, וזה יהיה גם סופו. ככה זה גם ייגמר. הוא קורא בור שחת והוא פול. מאוד פשוט. אני מסכים איתך שאתה יודע, אני תמיד אומר שאנשים שאוהבים לשים רגליים, בסוף לא שמים לב והם שמים לעצמם רגל. והוא כבר אה, עמוק שם. זאת אומרת, אני חושב שהוא לא הבין שזה לא אה, תקרית, זה פשוט אסון. שהוא חתום עליו. נכון. זה, זה לא נכון. המרון. זה אפילו לא מירון, ראית ממירון איך יצאו החוצה 45, אבל השיטה היא אותה שיטה. נכון, אבל מזה הוא לא ינקה, מיכאל. אף אחד לא יתן לו לנקות מזה. ו... מה אני אגיד לך? אני, אני, לילה לפני, לפני המלחמה, הייתי בארוחת ערב משפחתית ברמת הגולן, עם... בעלה של בת דודה שלי, שהוא, היה, שהוא בוגר שב"כ ותיק. ושנינו ישבנו ודיברנו על המצב, ושנינו אמרנו אחד לשני שהעסק הזה לא ייגמר בלי שפיכות דמים. מה שאנחנו חשבנו, זה שזה חס ושלום, חס וחלילה, ייגמר בשפיכות דמים בינינו. כתוצאה מהשסע הנוראי שהחברה הישראלית הגיעה אליו. למחרת בבוקר קמנו לשפיכות דמים מסוג אחר. אבל היא תולדה של אותו דבר. היא תולדה של השיסוי והפילוג וההסתה והחלשת החברה הישראלית. נתניהו ושלטונו זאת מחלה אוטואימונית. הם תקפו את החברה הישראלית, תקפו את הסיפור המאחד בינינו, תקפו את מוסדות השלטון, תקפו את מערכות השלטון, גם במלל, אבל לא רק במלל, גם במאס. כלומר, הפיטורים של אנשי מקצוע, טובים והחלפתם בנושאי אמון. הפגיעה האנושה בכל מוסדות השלטון ברמה התקציבית וברמת תקנים וברמת תקנות, הם פשוט מוטטו את המדינה ואת מוסדותיה, ועכשיו הם חוזים בתוצאות פעמיים, פעם אחת מכיוון חמאס והתוקפנות כלפינו, של ציר הרשע, ופעם שנייה, מהקריסה של כל המערכות בזמן חירום. ועל הדבר הזה הם חייבים לתת את הדין. הם חייבים לתת את הדין, כי כאמור, אין לנו ארץ אחרת, אין לנו ברירה אחרת, אין לנו לאן ללכת. גם אם ברמה האישית לאנשים יש דרכונים זרים, והם יכולים לברוח. מי רוצה לחיות בגלות? מה מחכה לנו בגלות? בגלות מחכה לנו... רצח עם בעוד 100 או 200 או 300 שנה. האנטישמיות לא חדלה לרגע, היא רק מוחרפת, והסכסוך רק מעצים אותה, הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אין לנו לאן ללכת, זה המקום שלנו, ואנחנו מוכרחים להישאר עליו, להישאר בו. וגם להתגונן בו אני... וגם להתגונן עליו. מה? אני מרגיש בדיוק כמוך. אתה... <אח> זאת בדיוק התחושה שלי, שאין לי שום כוונה ללכת לשום מקום. אני, אני, תשמע, אני, אני, גם, אני גם לא רוצה, אני גם לא רוצה, אני גם לא יכול, ואני גם לא רוצה. ואני גם אומר לך יותר מזה, תשמע, אתה השקעת את כל חייך ב, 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 בעולם התקשורת, ובבניית רשות השידור, ובשמירה על רשות השידור. אני השקעתי את כל חיי בספרות וב ובהשקעה בתרבות העברית וב ובספרותה. אנחנו לא יכולים לוותר על כל מה שעשינו כל חיינו. אנחנו בנינו פה, כולנו, לא רק אתה ואני, אלא כולנו במשך 75 שנה, בנינו פה תרבות חילונית לתפארת. בנינו כאן מוסדות, בנינו כאן מדינה, בנינו כאן ריבונות ישראלית, בנינו כאן חברה שבעיני רבים היא חברת מופת. למרות כל מארת הכיבוש והדברים הללו, אנחנו לא יכולנו לוותר על הדבר הזה, אסור לנו לוותר על הדבר הזה, כי המשמעות היא גזר דין מוות לכולנו. נורא פשוט. <ע> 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 המאבק <ע> בהפיכה המשטרית הוא היה מאבק קיומי ועודנו מאבק קיומי, ועכשיו אנחנו נאבקים מאבק קיומי כפול ומכופל בגלל תוצאותיה של ההפיכה המשטרית הזאת. ולשם קלעה אותנו הממשלת ימין, ימין הארורה הזאת. כן. אגב, הזכרת את רשות השידור, גם כאן ידיו של נתניהו. עמוק עמוק. בפירוק. כן, כן, בוודאי, בפירוק הרשות והפיכתה לתאגיד וכל הדברים האלה כן. בדרך. כן, זה, כמובן. זה, פשוט, זה, חלק... זה, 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 זה חלק מהעניין. אתה יודע, אני מסתכל, נמל חיפה, שהיה הגאווה של הציונות, נמכר. הכל תנובה נמכרה, כל, כל מה שהיה פה יכולת שלו. הכל ו... הופרט. הכל הופרט. נכון, וזאת הכלכלה של הליכוד. תשמע, אני זוכר ב-1977, אחרי המהפך, איך הביאו לארץ את מילטון פרידמן, המומחה הגדול לכלכלה הליברלית, ואיך הימין צהל, שהנה מגיע המומחה הגדול, ואני אז, אני הייתי נער בן 17, חניך ומדריך בנוער העובד והלומד ברמת השרון. ואני אז אמרתי לחברים שלנו, היום התחיל חורבנה של מדינת ישראל. כי האיש הזה, הקפיטליסט הזה, יהרוס את מדינת הסעד שאנחנו בנינו. וכך היה. אתה יודע, במשך שנים, כשאני הייתי נער, כל פעם שהייתי נטרד ממישהו שראיתי מקבץ נדבות ברחוב, או דברים מן הסוג הזה, אבא שלי תמיד היה אומר, אינן, לכל האנשים האלה יש אפשרות לקבל עזרה. אנחנו מדינת צעד. אבא שלי הוא עובד סוציאלי ועורך דין במקצוע. לכל האנשים האלה יש אפשרות לקבל עזרה ממוסדות המדינה. אנחנו מדינת צעד מתוקנת. איפה מדינת צעד מתוקנת? מה נשאר ממדינת הצעד המתוקנת? היום הכל הופרט. כמו שאמרתי בתחילת השיחה שלנו, במשך השנים האלה של ממשלות הליכוד, הכל עבר לידי עמותות פרטיות. Uh, כולל כל העמותות המזון למיניהן, שאין מספקות היום את מה שהמדינה הייתה אמורה לספק. כן, ואנשים uh, אוספים, uh, אוספים כסף כדי לתת לצבא אוכל, הצבא טוען שהוא לא צריך, אבל אנחנו uh, כולנו מכירים <laughs> שזה uh, פשוט, הם uh, מנסים להתגונן, uh, או שיבדקו איך כל המערכת שלהם עובדת. אבל... מיכל, לה... תשמע, אני, אני רוצה להגיד לך, דקה לפני שעלינו לשידור, קיבלתי פנייה דרך אחת מקבוצות המחאה, שיש קבוצה, יש יחידה של חיילים שממוקמת במקום שאני לא יכול להגיד אותו, אבל לא רחוק מכאן, שכבר שלושה ימים הם בלי אוכל. אז העליתי את זה לפורום היישוב שלי, בבקשה שמישהו יטפל בזה. אתמול, באחד הבתים פה, פתחנו שולחן, וכל היישוב הביא אוכל, לשיירה של אנשי מילואים שהגיע עם נגמשים, שחוצה את הדרך, דרך היישוב שלנו, פשוט כדי לא לעבור דרך הכבישים, הם חוצים דרך דרכי עפר. שהיו בלי כלום. אנחנו ציידנו אותם בארגזים עם אוכל. ככה אנחנו נראים. אתה מכיר את תסמוך? כן. ו... זה לצערי דבר שהשתרש פה, אבל באיזשהו שלב זה נהיה ממש שיטת עבודה. נכון. נכון. אז מצד אחד זה מוכיח את התפומה בזמני חירום, מצד שני אסור שזה יהיה מה שינחה אותנו. נכון. אותה רוח ישראלית נפלאה גם עומדת בעוכרינו. זאת אומרת, היא... כי היא מאפשרת לנו אה, לא לתבוע מהשלטון את מה ששלטון אמור לקיים. Yeah. אבל הדבר הזה לדעתי נגמר, אנחנו לא ניתן לזה להימשך. אז... אני מאמין שזה יביא בסוף תהפוכה, שזה יביא תהפוכה מאוד גדולה. אני, yeah. אני מאוד מקווה. אני אקח את מה שאמרת על התהפוכה ככותרת לשיחה בינינו. תודה רבה, אני חושב שזה יהיה הדבר הנכון לעשות. כן, זה יהיה הדבר הנכון לעשות. הסופר והמשורר אילן שיינפלד, זה עושה טעם לעוד שיחות, ואנחנו עוד נדבר על עוד כמה פרשיות שאתה חקרת, כי אתה מתעמק בהרבה דברים, ולכן מאוד מעניין לדבר איתך. תודה רבה לך. תודה לך, מיכאל.